אני יודעת שאני לא עושה את זה הרבה, אבל... אוקיי, בוא נתחיל. אני פשוט מתחילה. את זה אני עשיתי כבר סרטון, תקלה, אבל רוקנתי אותו, כי אני אעשה לו סרטון, אני חושבת שסדר אותו מחדש. אני לא אשנה רגע לך, אבל זה קנינו. אוקיי, המוכרת שם. אנחנו מכירים שם את כל העובדים, אמא שאמא שלנו. הם חברים, ידידים. המוכרת שם, מציעה לכולם פשוט. קנינו כזה, שזה במילה, משחק, פשוט משחק המילים שאסור להגיד. מי שמכיר את זה. אוקיי, יש גם את זה, את המגנטים האלה, אם אתם מכירים. אבל זה בקופסה, אין תחות פה, אבל אפשר לעשות תחות בעצמנו. אני שם שאת קלמה. אוקיי, ואת השקית הגדולה והגדולה. וגם, בוא נתחיל. דבר ראשון, נתחיל עם דברים כלליים. אוקיי, זה הבקבוק שלי שרציתי, גדול, שומר על קור, שכן שאפשר להחזיק. פשוט בקיצור, מוש, והוא גם דומה, עוד שנייה דומה למה. אוקיי, אני רציתי גם את המחברת חשבון הזאתי. שחורה היא שחורה, ובפסת חשבון. אוקיי, אני אשמור אותו. וכרגיל, סתם חרוץ. לי ולאחותי. יש כאן 3. יש כאן עוד. שנייה! סתם! קנינו גם לאחותי איתך את הזין, מחשבון, יש פה מלא דברים. אוקיי, וכולי, שתי עטים, לאמא שלי או לאחותי. נראה לי לאחותי, כן זה לאחותי, כי הם כותבים אמת שם. ומחכים.